פרק ווב, בתניה פרק ווב אנחנו מחזיקים. עד עכשיו הוא דיבר על הנפש של לקיש, על הנפש עצמה ואחר כך על הלבושים שלה. והנה, זה לאומה זה עושה בקילים. שבורך עשה זה לאומה זה. פירוש מפרט, כי כמו שנפש של לקיש כלו לו מעשר ספירות קדושות, מסלבשת בשלושה לבושים קדושים, כך הנפש הסתרא אחרי בקליפו סנויגה, קליפה סנויגה. המלובשת בדם האודום, הנפש השנייה, הנפש של ה... הנפש זה סדרה אחרי, זה מתלבש בנפש, בדם האודו. כלו לו מעשר כיסרין דמסעבוסה. זה כלו מעשר, כנגד עשר ספירס יש גם כנגד, מסעבוסה זה תומעה. כיסרין זה כתרים. אז מה שנקרא בקדוש ספירס, נקרא בקליפ כתרים. אז מסבירים למה, רק רגע. אבל קודם נסיים את ההמשך. מעשר כיסרין למסעבוסה, עשר כתרים של תומה, שאין שבע מידו יזרויס, הבויס מארבע יסוי יזרוי מה נזכור מלאי, ושיח נבו לידו, נלך רק לשניים, שאינכוח מבין נבדס, מכיר עמיד, סטופ, נלך מקודם בפיסאי. למה זה נקרא כיסרין? אז מסבירים ככה, שכתר זה נקרא מקיף. ההיפך מכתר, ספירה זה לשון אויר, אויר ספר. ההבדל הוא כזה, כשהאור מגיע למקבל, שזה נקרא קיילים, האם יש ייחוד בין האור למקבל, או שזה נשאר בצורה עקיפה? אם יש מה? האם המקבל שמקבל את ה... יש הידוע שלמיילו כל האוירויס, גם למטה זה ככה, זה הולך אור וכלי. כמו אצלנו, יש את הנפש ויש את הגוף שהוא הכלי. מיילו יש גם כן, האסר ספירס, יש אוירויס וכלי. ועל דרך זה גם כן הקליפ, זה בא שפע וגם הכלי. עכשיו, באיזה צורה יש את ה... שהכלי מקבל. האם הוא מקבל את זה בפנימיאס, בייחוד, או שזה רק במקיף? מקיף זה מוריד אותו בערכו, או זה לא קשור, זה טכני, זה לא, הנה בוא נראה מה נפקי מיני. אז הכלל הוא כזה, בקדוש, היות ויש ביטל, אז יש ייחוד בין המקבל לבין המשפיע, עדיין לבין האור, בין הכלי לאור. יש ייחוד, כן. אז במילא, הכלי הוא נהיה חלק אחד עם האור. מה שאין כן בקליפה, שכל המאור של קליפה, זה ישס, אז גם הוא מקבל, אבל הוא לא מתייחד, לא נהיה דבר אחד עם המשפיע. ולכן זה נמשל לקטר. קטר תמיד זה מקיף. אז הקליפה, יש גם כנגד עשר ספירס דקדוש, יש עשר כיסרין למסעבוסה, שם זה נקרא עשר ספירו, ספירו זה בלשון ספיר, בלשון אוירויס, וכאן זה נקרא קטר, קטר דהיינו שזה לא מאיר בפנים, אלא זה רק כמו קטר. הקשר של העשר לקליפ, למסעבוסה, זה רק קשר מקיף. שאין, מה משתלשל מזה? מה בא למטה אצל האדם? שאין שבע מידו זרויס, אבו, יש, הבסיס של המידס רואה זה שבע. אבו מארבו יסידס רואה מה נזכור מלאה, הוא הזכיר מקודם פרק א' כבר. הוא הזכיר שיש ארבע יסוידויס, וכל המידות, הכל בא מהיסוידס האלה. אז יש יסוידס רואים, וזה מביא מידס רואיס. זה השבע מידס. השיחל המולידון, השיחל גם יש. השיח מוליד את המידס. כן, חוכמה בלי ודעת, מקור המידס. אז כאן יש שאלה כזאת. ברוך הבא. נמצא. יש כאן שאלה.
בקדוש הוא מתחיל מקודם, כשדיבר על הנפש של הכיס, קודם הוא מזכיר את, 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 את השלוש מויכין, ואחר כך את המידס. כאן הוא מתחיל עם המידס, הוא מזכיר אחר כך שיש סייבל שמולית. רואים? שאין שבע מידס רועס, וסייך למילידות. בקדוש הוא לא מתחיל ככה, בקדוש הוא אומר חוכמה בנדס, קודם מזכיר את השכל ואחר כך את המידס. תסתכל כאן, מה הוא מזכיר קודם? קודם את המידס, אחר כך את השכל. אז מסבירים שזה באמת אחד המאפיינים בין קדוש לקליפה. קדוש מתחיל עם שכל, שכל זה אויר, ואחר כך, יורד לרגשות. אבל קליפה זה הפוך, העיקר זה הרגשות. צריך שכל להביא את הרגשות, בסדר, אבל, זה לא מתחיל עם שכל. זאת אומרת ככה, בקליפה יש לו גם שכל. השכל הוא רק לתרץ את עצמו, למה יש לו כאילו מידס. אבל לא שזה, מוליד את זה. זה שיש לו מידס רועס, יש לו מידס רועס. אז מה פירוש מלידון? אז אומרים שמלידון זה מגלה. זה מגלה, את המידס. זאת אומרת, הוא צריך כדי להסביר למה הוא אדם רע, הוא צריך לגלות למה, אז הוא מוצא כל מיני הסברים, אבל זה לא מתחיל עם זה. על דרך כמו שכתוב בפוסק, כאשר אחד יעבר אין החכום, ניסה לבדברי צדיק. אז מה, פירוש שוחד? אדם מקבל שוחד, יש לו אינטרס, אז כבר מסביר כל מיני הסברים להסביר את עצמו. להצדיק. כן. אבל זה מתחיל עם הנקודה הראשונית, זה עצם הרגש, עצם המידה. אבל מה זה נוגה? נוגה זה קליפה, אני הוא יגיד אחר כך. זה עכשיו הפעם ראשונה שמדברים על הנוגה? הוא הזכיר שנוגה זה מורה טוב ורע. נכון, דיברנו בסוף, אבל לא עכשיו, בפרקים האלה לא, עדיין לא... לא, ישר בהתחלה, דרך הראשון, ותשמיגה, מורה פטוי ורע. מה זאת אומרת? אני לא מבין, מה? איך המידות הן לפי ערך השכל? יש הבדל מה ילד קטן רוצה, מה אדם גדול רוצה. כן. ילד קטן רוצה סוכריה. אני חושב שזה דבר גדול. זהו. זה הפירוש של השכל, זה השכל קובע. כשהוא נהיה גדול, הוא מבין שסוכריה זה לא חשוב, אז הוא מחפש סוכריות אחרות. זה אין סוף לזה. נכון. אז לכן, מה יצא? זהו יגיד אחר כך, אחרי שהוא יסביר בדיוק מה יש לנפש הבאמיס, ואז אתה כבר יודע את שני הכוחות, איך אומרים היום בשפה שאתה יודע? אתה גרש, מה יש ב... במגרש. כן. יודעים מי נגד מי. כן, מי נגד מי, ואיזה סוג כוחות יש לה, זה זה, איזה כוחות יש לזה, ואז מתחילה מלחמה, זה, את המלחמה הוא יתחיל. זה טוב בהתקפה, זה טוב בהגנה. כן, התחלה, את המלחמה הוא יתחיל להגיד, חג יפה כתבי זה אני חושב. מה שיש בו? מה, לתאר מה? יש שפגד בייס, הוא מזכיר את זה, הוא מתחיל כבר, כן, אבל מזכיר, יהודה כבר מזכיר. כשהם רבים זה... איפה מתחיל אלוהים אלוהים ימוץ? איפה הפה של אלוהים אלוהים ימוץ? יותר מוכר הוא מסביר את המלחמה, כן. וזה הסוד, היות ואנחנו אומרים שהיסוד של קדוש מתחיל עם מויכין, אז לכן חב"ד יש דגש על מויח, על ריזבוננס, על מוח.
זאת פעם. זה לא מה זה עושה לקינג. כמו שנפש של כיסא במסך ספירס לשיס, הפשט שפירוש של קדושי, ככה הנפש של דרכים יסנו גם לבשת לעמוד אותו. כאילו למסך כיסא חדם של הפוס, יש אינשב עמיד לזרור, יסבור, יסמר, ויסד לזרור, נשקור מלאי. וסייך למה לידון, אני אחלק לשאול איש, שאין חוך מבין את דעס, את דעס מכיר עמיד. כעמיד איס, או, באמת, באמת, עכשיו, השאלה, אם העיקר מתחיל מעמיד איס, אז מה השכל כאן עושה? הוא אומר, כעמיד איס אין לפי ערך השכל. לא שזה, הוא המייצר את זה. יש מידס, אבל איזה ערך נותנים לתת? הקוטן חול שגבוהים דבורים קטנים, כוסי או ערך. לפי ששיח לקוצר וקוטן, קוצר לעסק דבורים בקורם יוישמם. וכן מסקייס ומסקצה ודבורים קטנים. וכן באיספרוס ושאר מידס, מה הוא מתפאר? שיש לו חוצה יפה. כשהוא גודל, אז הוא מבין שזה לא מספיק התפארות, ואז הוא מחפש לו... יש כאלה שלא גודלים. כן. אז מה בעצם קורה? הערך, איזה ערך לתת, זה השכל קובע. אולי שיהיה אז עם קצת שכל. קודם כל שקבועי ודבורים קטנים, זה ערך. ושיח לקודם וקוצר לאז יקבור מקור מיישמה. וכן מסקייס ומסקייס ודבורים קטנים. וכן מספרות ושאר מידס. ועשר בחינוס אלו את מיוס, ושעוד או מחשב בוהן, או מדע בהורו, יויסן, הרי מחשבתי שבמויכו ודיבורי שבפיו, וכוח המייסי שביודו בשער יבואו, נקרואים לבושי מסעבו. זה נקרא לבושי מסעבו. סעבו זה טומי. לבושים טמאים. מה זה, העשר פינות אלו הטמאות? עשר פינות אלו זה שבע מידות ושלוש מויכים של הצד הרע. כל זמן שהוא לא מבצע, יש לו את זה בפנים. אבל כשהוא מבצע, דיינו, מה הוא עושה? משהו בפה, משהו בראש. אז זה מה שהוא אומר, כשהוא מדבר או יויסה, כשעוד הוא מחשב בשבע, בעשר האלה, או אם מדבר או יויסה. הרי מחשבתי שבמויכו, בדיבורי שבפי, בכוח המייסי שביודו, בשער עבורו, נקרואים לבושי מסעבו, לבושים טמאים. זאת אומרת, הבן אדם עושה דברים לא טובים, הוא מביא לעצמו את כל הדברים האלה. נכון, נכון, נכון. לבושי טומאה, זה הוא עושה. ולכן תדעו לכם, שצדיקים היו יכולים להכיר על האדם, אם הוא מלבושת. מה קורה איתו? לפי הלבושים. הם היו גם, בדרך כלל, הלבושים הטמאים, הם לא מספרים, הם היו רואים. אבל הלבושים הקדושים, כן היו, כן היו, כן, מה זה הסיפור, אולי אתה תזכיר, שנכנס לרבי, אמר לו, מה עשית? אה, כן. ישראל, מה זה היה? רונש. אה? מה עשית היום? לא, מה עשית היום? מה עשית היום? כן, כן. מה עשית היום? הוא לא רצה לספר, הוא אמר לו, אתה לא תספר, לא נלמד יחד. זהו, איך הוא ידע? מה זה היה? יש לבושים. כל פעולה טובה יש לבוש. גם קדושה, גם קדושה. אז הלבושים הקדושים הוא הזכיר מקודם. אמרנו קודם כבר שיש לבושים קדושים. הוא רואה את זה בפנים? לא יודע. מה הייתי? יש כזה אמרה קדומה מאוד, אילו ידעתי ואיסי. הוא שואל איפה הוא ראה הצדיק על הלבושי, על הפנים, איפה? אני אומר, כתוב, אילו ידעתי ואיסי. יש כזה אמרה, אתה מכיר את זה? אם הייתי יודע בדיוק מה זה, אז הייתי ככה. אבל להיות כבר אני לא ככה, אז אני לא יודע להגיד. איך זה נראה בדיוק? יש סיפורים שראו את האסבוק. הרי מחשבתי שבמויך ודיבור שבפי בכוח המייסי שבלות ושאר יבוא נקרואים לבושי מסעבו לסף פרסי להתמייס שמסלב שזמם שהסמייסו ידעו קוראים מחשוב ואין, אין כל המייסים מה שנעשים תחת השמש אומר הלבושים מסעבו האלו
שמדבר מהנפש הבאמיס, לא מדבר באוויר הסדר, אלא דברים של נפש הבאמיס, של כיפס נויקה, שמסלב שזבם שעס מייסר דיבור עם מחשובה, ואין עם כל המייסר מה שנעזם תחת השמש. פרנוס, רגשים, רגשות מסוימים, כל מיני, כל הדברים, זה נקרא כיפס נויקה. ואין עם כל המייסר מה שנעזם תחת השמש, שעקול אבל ברעוז רוח. כמו שפה זה בזוהר בשלח, שלמה זה נקרא רעוז רוח, רעוז, שאין תבירו דרוכה, חולו. רעוז זה מלשון שבירה. רעוז רוח. ההפך מתוך, כן. אבל ורעות רוח. כן, מה זה רעות? רעות הוא אומר, זה לשון שבירה. לכן כל הדיבור על המשור הזה שלא להוויה, אם רוצה לנעבוד עושה, לא צריך שיהיה כנגד, אם זה רק לא להוויה, זה כבר נקרא כיפס נויגה. לכן כל הדיבור על המשור הזה שלא להוויה, ולרצו לנעבוד עושה, שזהו פירוש לא של סדרה אחרי. לא אומרים צד תומה, אומרים צד סדרה אחרי, פירוש צד אחרי, שאין לצד הקדושה. בצד הקדושה אינו אלא השכויה והמשוך הם לקדושו זה של הקודש בו. הצד הקדושה פירושו שזה נמשך מהקדושה, הרי הכל בא מהקודש בו. כל השפע מגיע מאלה. אז מה זה המיוחד של צד הקדושה? צד הקדושה פירושו לשון קודש ומובדו. כל העולם מגיע מאור מצומצם, אבל עניינים של קדושה מגיע ממקור יותר גבוה, זה מקום שנקרא קדושה, קודש ומובדו. תראו, צד הראשון, צד הקדושה אין אלא שרוי במשוך המקדושו של הקודש בורך. ואין הקודש בורך הוא שורי אלא על דובה שבוט לילה וסבורך, ואין בפועל ממש כמלוכם עליונים, ואין בחויח ככל איש ישרוי למטו. כל יהודי יש לו השרוי עשה שכינים, הוא לא עושה כנגד. כן. למה? שבכוי חוי, שבכוי חוי לי יסבוט לממש לגב הקודש בורך. עדיין אין ההסגלו של זה, אבל בכל יכול. זאת אומרת, אם אין לו את הביטול, הוא לא יכול לקבל את מה, הוא לא יכול לקבל מהקדוש ברוך הוא. נכון. יש לו את הישות שלו. נכון, נכון. אז הוא לא נותן מקום. נכון, בדיוק כך. כתוב שעל זה משל גשמי, שחסידים היו אומרים, אתה רוצה להיכנס, אתה יושב, אתה לא יכול להיכנס, צריך לזוז קצת. מה זה לזוז? לזוז בשביל השני, דיינו קצת להתבטל בשביל השני, ואז יש מקום להיכנס. אנחנו התחלנו ללמוד טניה, זה היה, אתה זוכר את שימי רייצ'יק, זה פונו לברכה. זה שיש לו כאן היום? לא, זה לא... היה לו כאן... זה הבן של שפואל דוד רייצ'יק. כן, הכרתי אותו. אז הוא היה מלך... היה לו כאן... שגדו העיני, כי הוא עושה תילה. אז הוא... הוא היה מלמד אותנו טניה, היה מלמד אותנו טניה. שימון, והיה... היה גר על ידכם בבסנג'לס? כן, הוא היה גר בלוי יצחק, בלבריה, ואנחנו היינו בעיר, אבל הוא היה בא לרמי, היינו עושים את זה אצל אח של רמי בבית, את השיעור. אז הוא היה מתחיל ללמד אותנו על ביטול. אני אומר לך, הרב, אם אתה היית שם, היית, מה זה צוחק? כל אחד אומר לו, כאילו, הבנו שאנחנו כלום. אז אמרנו, אתה כלום. מה אנחנו כלום? מה זה כלום? התחלנו להתווכח איתו, מי כלום, מה כלום, מה זה כלום? לא תפסנו את זה, אתה יודע, ואנחנו מתווכחים איתו, והוא צועק, ואנחנו צועקים עליו, אל תשאל מה שהיה שם. אנשי עסקים באו לשם, כל אחד חושב שהוא הקדוש ברוך הוא, אתה יודע. עובד אצלו. בקיצור, אני יצאתי משהו. אם באמת, תביטו, השם של החברה שלי היה אמי ספורטסוור. עכשיו אני בא כל הזמן. מה זה פירוש? אמי, אבל באנגלית כתבתי A-M-I-S, פסטרופי-S, אמי עשיתי את זה. אבל מה זה? זה השם שלי, אמי. אז עשיתי אמי ספורטסוור. מה זה ספורטסוור? ספורטסוור זה הבגדים, סוג של הבגדים שאני מופיע. אבל של ספורט. כן, זה... כל יום אני בא, אני רואה אמי ספורטסוור, ואני אומר, הוא מלמדתי ביטול. אז איזה ביטול אני אומר את זה? זה ביטול. אז אמרתי, טוב, אני אכתוב לרבי. כתבתי לרבי במילים האלה, שבגד זה שמעתם, ובגד עורכים עליו, ובגד לא שווה כלום,
אז אני כותב לרבי, אני רוצה שהרבי ייתן לי ברכה, שאני אקרא לחברה שמטה. וציירתי את הלייבל, ככה מה שיש לך מאחורה פה, את הטאג של השם, ציירתי את זה, וכתבתי שמטה, כזה עם A בסוף, שמטה. רבע שעה קיבלתי פקס. חזל קוראים לבגדים בכבדותה, בפרט שנשמרים ומזהרים בשעת נס, אזכיר על הציון. לייבל כותב לי למטה, אם אתה לא מבין את התשובה, צלצל אליי. אז אני צלצלתי, אמרתי לו, תשמע, רבי לא נותן לי לקרוא לזה שמטה, אבל למה הוא כותב, אזכיר על הציון? אז הוא אמר לי ככה, הרבי רוצה שתיקח שמטה ותעשה מזה בגד, לא להפך. הוא אומר, אזכיר על הציון, הוא נותן לך ברכה. אחר כך, קראתי לזה, כשסגרתי את החנות, הוא נתן לי $18. אז החלטתי לקרוא לזה 18 סטריט, רחוב 18 בחברה. וכתבתי את זה לפני ראש השנה. אז הרבי כתב לי לכתיבה וכתימה טובה, אזכיר על הציון. וככה זה היה 30 שנה, 18 סטריט. אבל זה מה שאתה אומר, הביטול. אז אתה יודע איזה ערבים היה לנו שם, איך היינו צועקים עליו. אז זה בא להגיד לנו אנחנו כלום, מי הוא? עד תשאל מה שהיה. איך הם הגיב? מה זה היה? הוא היה משתולל עליו. אתם לא מבינים, אתם לא תלמדו כלום, אתם חושבים רק אתם, ואתם, אף אחד לא נותן, הוא לא ויתר לנו. הוא מה זה, קרא אותנו לחתיכות. וגם אנגלית. הוא מותק, הוא מותק, הוא מה שהוא עשה לנו. ממש כזה מיוחד השימי הזה, אין לך מושג. תמים, אמיתי. השימי זה האח הגדול מהם? כן, הוא נפטר. האח הגדול מהם? הוא נפטר. לא, היה מולך. לא, האח הגדול. אבי, אבי יותר גדול? יכול להיות. האח הגדול הוא היה... בלי שהוא היה בו מדריגת. זה לא הלץ הזה. אבי לא. מי לקופ את הסדרה? לא, זה משהו מישהו אחר כתב, ש... לא, אבי הוא לא התחתן. אני חושב הוא הכי גדול והוא לא התחתן. עכשיו בלוסן. בנים של... שמול דבי. שמול דבי. היה אחד כאן, לא עולה. כן. זה, כן, יוסי. בצד הקדושה, אז הוא אומר שסדרה, עוד פעם, שזהו פירוש שלושה סדרה אחת, פירוש צד האחת שאין לצד הקדושה. בצד הקדושה אין אלא להשרוי במשוך מגיוסו של הקדוש ברוך הוא. והנה הקדוש ברוך הוא שאיר אל הטוב ושפוט לעץ להסבוח. ואם מפועל ממש כמלוכים עליונים, ואם בכוח ככל איש ישרוי למטו, שבכוח יכול לי לסבוט ממש גם בקדוש ברוך הוא. ומסיר את נפשו הקדוש עושה שם, כל אחד יש לו את היכולת למסור נפשו. חיין אומר עזל, שאפילו איך עוד שאיש ובשק בתוירו, שכינו שמויו. כשהוא אומר פה לגבי הקדוש ברוך הוא, ממש לגבי הקדוש ברוך הוא, במסירות נפשי על קידוש השם, זה כביכול שכל אחד יכול להגיע לרמה כזאת של ביטול שיכול... יש לו בפוטנציאל. זה אומר שלכן אפילו איך עוד שאיש ובשק בתוירו, שכינו שמויו עמוי. וכל... אבל זה דווקא מי שעוסק בתורה, כל בעשור השכין תשעה ילו אילום, אפילו בשולו לומד תורה, וזה למה? זה בגלל עצם הנפש שלו. כאן הוא מביא שני דוגמאות, דוגמה אחת שזה צד המייזים, ודוגמה שנייה שהם עצם הנפש. מה הקשר עוסק בתור לביטול? כך צריך להיות שעוסק בתור זה ביטול. יכול להיות ביטול בלי עוסק בתור. נכון, נכון. אבל יש ביטול, מה שאומרים ממשי, מה הוא לומד? כשהוא לומד, הקדוש ברוך הוא רוצה כך, הקדוש ברוך הוא ציווה כך, הכל זה מסביב לקדוש ברוך הוא, זה נקרא ביטל. זה דוגמה של ביטל. אם אדם יושב ועושה דברים אחרים של ביטל, אולי גם יהיה, לא כמו בתירה, תירה יש לזה קדוש מיוחדת, אבל הנקודה של זה, הנקודה של תירה, שזה, הוא מתעסק בחוכמות של הקודש ברוך הוא. מעניין אותו מה הקודש ברוך הוא אומר. מסכון הערב שהיום יושב ליד הצדיק, אפילו שלא עושה כלום,
אז הצדיק עצמו, יש קדושה. אנחנו מדברים בן אדם רגיל שאין לו כלום, הוא לא עושה. אבל אחד שלומד תורה, עוד יותר גבוה, עוד יותר, זה גבוה. זה שלומד תורה, זה... החידוש זה החלק השני, הרב. הרב, החלק השני זה החידוש, הוא לא עושה כלום, הוא חלק... כל בעשור השכין תשאר אלו אילו, זה מצד הפוטנציאל שלו. זה משהו. אפילו שעדיין הוא לא עושה כלום, אבל יש לו את היכולת להיות בטל. אבל זה צריך כבר עשור, זאת אומרת, כדי... מצד היכולת לבד, אה? היכולת לבד... בעשור, אז... אפילו כשהם לא מדברים תורה, אז המלוכים לא יכולים לבני. כן. הוא אומר שאם הם עשרה, אם הם עשרה, גם שלא לומדים תורה, אז מה זה, תסביר לי, מה זה השכינה? השכינה באמת, במיתו של דבר, זה התגלות אלוקות. הבעיה היא שאנחנו... בלי ללמוד תורה יכולה להיות השכינה. בגלל שזה ישראל. בגלל? בגלל שזה יהודים. נתניהו אומר, נתניהו יש יותר מאוחר באיגרס, ש... עשר האנשים של יהודים שצאים יחד, אילו המלך היה מגיע לשם, היה נשרף בקדוש דת, בקדוש דת שם. של העשר. כן, כך הוא אומר מפורש, אפילו שלא לומדים תורה. עצם הדבר שיש התאספות של עשר, שכין תשעיה, הוא היה נשרף מהאויר הקדוש שביר שם. כן? אז מה, אנחנו לא נשרפים כי אנחנו לא מרגישים. המלאך הרי, וזה המלאך יותר גבוה מאתה, שהוא מרגיש. מה שיש הוא מרגיש. אבל מלאכים נקראים עומדים, נכון? הם לא יכולים להתקדם. להתקדם בלי גבול הם לא יכולים. להתקדם הם יכולים, אבל לא בלי גבול. לא בלי גבול. תראה מה זה... גם כשעשר משחקים כדורגל, הקודש בו אופן נמצא שם. אני אגיד להם את זה. עשר ושתיים. הם עושים שמה ישראל בחדר הלבשה, איפה שמתלבשים. אני אומר להם, מה אתם עושים פה שמה ישראל? מה אתם טומטמים? מה זה? יש כאן בית שימוש, מה אתם עושים שמה ישראל? אז אמרו לי, רבנו, איפה לעשות? אמרתי, במגרש. עכשיו אתה רואה אותם עולים, הם שמים את החוצות ככה על הראש ועושים שמה ישראל. והערבים משתחווים לרצפה שנותנים גול ואלו עושים שמה ישראל. מה זה, בשידור חי, רואים שהם עושים את זה, לא? הרב, כל הקהל מכיע למראה להם כפיים וזם את הדעות. טוב, רב, איזה כיבש יש. אני אקח אותך, אתה תראה, במחצית. מתפללים מהירים. במחצית מתפללים מהירים. עשינו תחנות עם סידורים. בחיים שלך לא ראית מניינים כאלה. 2,000-3,000 איש במניין. אומרים, אמן, יש מרבה, אתה חושב, עתירות נופלים. שם יש פרסלבים, יש להם צעיפים של ביתר, הם שמים גרטל עם הצעיף. כל אלה זה מהצופים. 15,000 איש, 30,000 איש שם. ואת עושה את הערבים כזה קטן. אתה יודע מה זה? אתה יכול לראות את זה, אני עומד ואני צוחק, אני משתגע, אני אומר לקדוש ברוך, אלה לא מגיע משיח רק בשביל כזה דבר. זה הכל מהחנות כאן, כן? כן, שלחתי את אשתי שתיקה, כן. לכן התעכבתו לך, נשאלתי את הרבה. לא, כי זה, אם זה החנות הזה, שרבה. זה היה, זה היה. כן, פה זה נושא. מה לומדים? אז איפה אנחנו מחזיקים? היינו בתור האור, לא? כן.